כמה? בת כמה? 3 חודשים. כבר חזרת לעבוד? לא, אני אחזור לאחר חצי שנה, שזה בסביבות ספטמבר. עובדת כשכירה, כעצמאית, מה את עוסקת? שכירה. ואת מרוצה מהעבודה שלך? את מרוצה כאילו מהזמן שיש לך איתו? כמובן שחצי שנה זה לא בהכרח מספיק, אבל אין ברירה. אין ברירה. זאת אומרת, אם היית יכולה נגיד להיות איתו שנה, זה היה משהו שהיית רוצה? כן, הייתי מעדיפה. לשלוח אותם זה קצת קשה. אני ממש מזדהה איתך. איזה מספר הוא שלך? ראשון. ראשון, אז וואי, בכלל. איך הממוצע ההכנסה שלך והעבודה שלך כשכירה? זה יהיה קצת פחות מ10, משהו. עכשיו פעם אולי ליצור לך דרך להכניס כסף שהיא לא תלויה בזמן שלך, שהיא לא תגרום לך לעזוב את התינוק שלך, זאת אומרת משהו שתוכלי לעשות מהבית. חשבת פעם על הרעיון הזה? אולי חשבתי בזמן הקורונה, אבל זה לא משהו שאני אעשה. למה? יותר נוח, כאילו, מבחינת המקום עבודה, להיות שכירה, נוח לי, כאילו. זאת אומרת, את מעדיפה להיות שכירה שנכנס לך כל חודש כסף קבוע, גם אם זה במחיר שאת תצטרכי לעזוב תינוק קטנטן. אני פה להגיד לך, יפתח לך את הראש, שיש עוד אפשרויות. ובתור אימהות, אני חושבת שאנחנו תמיד כזה הולכות באיזשהו מסלול מסוים. יש דרך, זה מה שאני עושה, אני מלווה נשים לבניית הכנסה מהבית, בדיוק בשביל נשים כמוך, שהם עם תינוק פצפון, ואני יודעת כמה התינוקות האלה זקוקים לנו, וכמה אנחנו זקוקות להם, כאילו ילדנו אותם כדי להיות איתם. אז תדעי שיש עוד אפשרויות. והמון בהצלחה.